כך. הבאתי לך הפתעה. אחלה. אני מביא לך את הריח של המטבח של מרים. ריח של בית ואתה אומר לי אחלה? יאללה, איך אהבתי אותה. אם כבר מדברים על הבית. אבא שלי, אמא שלי? הכלה המיועדת שלך. מישל? נו מה, אתה לא עונה? לא, לא, אני לא רוצה. אם לא תענה, תקבל טלפון מאבא שלך. מה, אני לא מבין, למה לא רצית לדבר איתה? מה היא מתקשרת פתאום? פתאום היא מתקשרת? כך, קח את הטלפון, היא מתקשרת עוד פעם, תגיד לה שאני... תענה לה, תענה לה ותגיד לה שאני לא נמצא. הלו. הלו? נתקע. מזל. מה, תסביר לי, מה קרה שאתה פתאום לא רוצה לדבר איתה? אני לא מכיר אותה. וואלה. לנסיך אני לא משקר. הלו. בונסואר, פאפה. סיימת? אני יכול להיכנס? מה, איך היה? אתה התקשרת להם, נכון? מה? אתה התקשרת להורים שלי, נכון? מה אמרת להם? אני מציע לך לא לשקר לי, לואי. אני אף פעם לא משקר לך. זה נכון, התקשרתי אליהם. ידעתי. אבל אני עשיתי את זה בשבילך. איך? איך בשבילי? בוא תסביר לי. יש לך גורל, ובגורל שלך לא כתוב דני. האושר שלך חשוב לי. באמת, אתה יודע את זה. אבל אתה יורש העצר של מונקו, הנסיך של מונקו, והתפקיד שלך חשוב יותר מכל שאר הדברים. אתה לא היית צריך להתקשר אליהם. איך הייתי יכול לעצור אותך? לא היית צריך לעצור אותי. ואז מה? מה היה קורה? מה, היית ממשיך להתקרב אליה, היא הייתה מתאהבת בך, היית מתאהב בה, אני ראיתי את המבטים ביניכם, זה הולך למקום מאוד לא טוב. אהבה זה מקום לא טוב? אהבה שאין לה סיכוי, כן, כן, רפאל, זה מקום לא טוב. אתה היית שובר לה את הלב, היית שובר לעצמך את הלב. אני מצטער, זה היה לי קשה לעשות את זה, אני מצטער, באמת, אבל לא הייתה לי ברירה. זה היה לטובתך. מה זה? אתה עצוב? לא, כי אם זה מעציב אותך, אני יכול להפסיק. לא לך. אני זה הרגישי הזה. בסדר, אני ממשיך.